שלום, הגעתי למדריך בדיקת תקינות אתר בתקן W3C. אני קובי מחברת KRS. אני רוצה להזמין אתכם לאתר שלנו בכתובת www.krs-web.co.il. באתר שלנו תוכלו להתרשם במידע מקצועי רב בסעיף בלוג ומאמרים, לקבל השראה גרפית מתיק העבודות שלנו. בנוסף אני רוצה להזמין אתכם לדף הפייסבוק שלנו בכתובת www.facebook.com/krsweb.co.il. בדף הפייסבוק אנחנו מעלים באופן יומיומי ידיעות הקשורות בתחום הפרסום והשיווק באינטרנט, אם זה בצורה של אפליקציות, קישורים למאמרים מקצועיים בעברית ובאנגלית, ידיעות חדשותיות בתחום וכדומה. מאוד מומלץ להירשם. טוב, בואו נתחיל בהדרכה. לפני שאני מתחיל אני רוצה להגיד כמה מילים, להסביר בעצם מה זה תקן W3C. ארגון ה-W3C הוא ארגון בינלאומי שעוסק בתקינה ברשת ואחראי על הפרסום של התקנים החשובים ביותר באינטרנט, אם זה HTML, CSS, XML וכדומה. אנחנו משתמשים בתקן בכדי לבדוק תקינות של אתר ומגוון הדפדפנים הקיימים. היום יש המון סוגי דפדפנים, אם זה Explorer מכל הגרסאות, Firefox, Chrome, Opera, Safari וכדומה. בשביל לבדוק תקינות אנחנו נכנסים לגוגל ומקישים W3C Validator. אנחנו בעצם מגיעים לאיזשהו מנוע חיפוש, כמו מנוע חיפוש, ובו אנחנו מקלידים כתובת של אתר אינטרנט. אנחנו ניקח לדוגמה את אתר וואלה ונבדוק אותו. בשביל לבדוק אנחנו לוחצים על צ'ק. אנחנו רואים שיש לנו 328 ארורים ו-272 וורנינג. יש לנו גם רשימה מתחת של כל התקלות באתר, אם מישהו באמת רוצה לשבת ולסדר את זה. בואו ניקח לדוגמה את האתר שלנו. פה אנחנו רואים שאין תקלות. כתוב לנו גם פס. מי שעובר יכול לשים לעצמו את הפאץ' הזה בתוך האתר. אנחנו ויתרנו. זהו בגדול. יתרון נוסף שיש לאתר שהוא תקין ב-W3C, מעבר לכך שרואים אותך בצורה תקינה בכל הדפדפנים, זה הקידום של האתר בגוגל. כאשר הקוד תקין, הבוטים של גוגל יותר קל להם לסרוק את הדף ולאנדקס אותו, וזה משהו שתורם באופן משמעותי לקידום. תודה שהאזנתם לנו, שיהיה לכם בהצלחה והמשכים להתראות.